לא משנה, אוקיי? ובוא נניח לצורך העניין שצריך את שניהם, שצריך את שניהם אפילו, שזה בלי זה זה לא מספיק טוב, אוקיי? כאילו בוא נניח ששניהם צריך אותם ושניהם טובים, אבל הם שונים. אז מה הוא אמר? הוא אמר יש שני סוגים של לא משנה, יש לא משנה שנובע מתוך שכל, ויש לא משנה שנובע מתוך אין שכל, אוקיי? עוד פעם, יש שני סוגים של לא משנה. מה אמרנו? ריכוז פה, אתה זוכר? תרעתי מראש. יש שני סוגים של לא משנה, יש לא משנה שנובע מתוך שכל, יש לא משנה שבא מתוך אין שכל. דרך מה שאתה הסברת זה נכון, אבל לא הסברת את זה בדיוק. אני מניח שגם אתה עוד לא הבנת בדיוק מה שאתה אמרת. יש לא משנה מהמקום של הבן אדם לא מצליח להבדיל בין האפשרויות. יודע מה, בוא נניח לא הסברת, בסדר, נניח. אתה אמרת, אתה כיוונת נכון, אבל בוא אני ארחיב את זה. בעיקרון זה עובד ככה, יש שני סוגים של לא משנה. יש לא משנה שנובע מתוך השכל, ויש לא משנה שנובע מתוך אין שכל. עכשיו אני אסביר מה הכוונה ונעמיק בדבר. מה זה לא משנה שנובע מתוך, מה נסביר את המתוך שכל או מתוך אין שכל? יפה, אני אסביר את המתוך אין שכל. עכשיו אני אשאל שאלה, למה אתם חושבים שאני קודם יעדיף להסביר את הלא משנה שנובע מתוך האין שכל? כי אמרו משהו, זה תוספת. לא, יש סיבה ספציפית, נוספת. ויש סיבה נוספת. אתה יכול להגיד לי, זה לא משנה למה. אולי זה כאילו לעשות קונטרסט. כאילו זה משהו... לא, אני רוצה לחדד לכם. רוב האנשים בעולם שטוענים על עצמם שהם הגיעו להערה, נניח, לאושר, אומרים, הבנו שהכל אחד, הבנו שזה לא משנה. להגיד הכל אחד ולהגיד לא משנה זה רק אותו דבר, נכון? מסכימים? אחד לא משנה זה נוח. עכשיו, כל אלה שטוענים שהם הגיעו לזה, הם הגיעו ללא משנה של האין שכל, של האין שכל. הם לא באמת הגיעו לשם, כן? אבל נסביר מה, לאיזה לא משנה הם הגיעו, ומה זה לא משנה של השכל, ומה ההבדלים. תראו, נגיד שבא בן אדם ואומר שיש לו חרדה. הוא מפחד מזה שהבחורה תעזוב אותו, נניח, בסדר? אז עכשיו רוצים לעזור לו לצאת מהחרדה. עכשיו, איך אפשר לעזור לו לצאת מהחרדה? הוא רואה שהבחורה עוזבת אותו, הוא חושב שזה רע, נכון? עכשיו, כדי לא לצאת מהחרדה, יש לך בעקרון שלוש אופציות לחשוב על דבר, או לחשוב שהוא רע, או לחשוב שהוא טוב, או לחשוב שהוא לא משנה. עכשיו, לחשוב על משהו שהוא רק רע אי אפשר, לחשוב על משהו שהוא רק טוב אי אפשר, לחשוב על משהו שהוא רק לא משנה, גם לא כל כך אפשר, כי אתה בתוך השכל, שום דבר אי אפשר במוחלטות. בכל מקרה, יש לך שלוש אופציות. עכשיו, בא אליך בן אדם, אומר לך, תקשיב, אני רע לי, הבחורה עזבה אותי, רע לי. מה צריך לעשות כדי שיהיה לו טוב? להעביר אותו או לאופציה של הלא משנה, או להעביר אותו לאופציה של הטוב, או יותר טוב שיעזבה אותך, או זה לא משנה שיעזבה אותך. או במתקדמים יותר, אז מה אם רע לך? אילו, זה לא רע לך, רע לך, באמת, וואלה, טוב מאוד, נניח. אבל בוא נלך על האופציות הרגילות. האופציות הרגילות, בא הבן אדם, אומר, רע לי החברה שלי עזבה אותי, אוקיי, צריך להעביר אותו לאופציה של טוב יעזבה אותך, או לאופציה של לא משנה יעזבה אותך. עכשיו, איך מעבירים מישהו מתוך משנה לתוך ללא משנה? מה עושים? מה עושים? למה? למה? יפה. הוא אומר לי, עזבה אותי. אז מה? רע לי. אז מה עושים לו? מה שואלים אותו? למה? אז הוא אומר, כי אני לבד. אז מה אומרים לו? אז מה? מה הבא שאתה? אז אומרים לו, אז מה? אז מה הבא? לא, לפני כן. זה אותו דבר. אז מה? זה כמו הבא. אז הוא אומר, כי אני בודד. אז אומרים לו, אז מה? מה זה משנה? למה זה משנה? מה זה משנה? למה זה משנה? מה זה משנה? מה זה משנה? מה זה משנה? והוא אומר, מאוד רע לי, ואתה אומר לו, תקשיב, או שתסבול, או שתיתן תשובה. ובסוף הוא נשיב, ובסוף, בסוף הוא אומר, טוב, עזוב, לא משנה וזהו. נניח. זה הלא משנה הקלאסי. הלא משנה הקלאסי המוכר למי שזה מוכר לו. אם עכשיו תיכנס לקבוצה ותכתוב, רע לי מזה שככה וככה, תסבירו לי שזה לא משנה. רוב האנשים פשוט ישבו לך על הראש, מה אכפת לך, למה אכפת לך, מה זה משנה, למה זה משנה, מה זה משנה, אתה בטוח, אתה לא בטוח, אלא אתה בטוח, אולי לא, אולי לא, אולי אתה מרגיש שטוב לך, אולי אתה לא יודע איך קוראים לך. עד שתסבול יותר מחקירה ותגיד לא משנה כדי להפסיק. לא מחויב, לא מחויב. זה אני, מה הבעיה שלך? אני בשתי מילים. זה אותו דבר, אבל זה אותו דבר. אבל אתה בעצם דוחף אותו ללא משנה של האין שכל. זה נקרא לא משנה של אין שכל. עכשיו, זה לא באמת המוחלט, זה לא באמת אין שכל המוחלט, אבל זה נקרא לא משנה של אין שכל. למה? כי הלא משנה הזה לוקח את כוחו מתוך המקום שלא מבדיל בין טוב לרע. אתה נכנס לחוויה של לא משנה,
נכון שלא נכנסת אליה בלב שלם. נכון שלא נכנסת אליה רק לא משנה. נכון שאתה עדיין היית מעדיף לשנות את המציאות, הכל נכון, אבל זה לא הפוקוס עכשיו. הפוקוס הוא שהחוויה של הלא משנה היא תלויה בכך שאתה לא מבדיל מטוב לרע. הבנו? לעומת זאת, מה אתה הבנת? קראת הנקודה? כן. בוא לא נתמקד בזה שזה גם, וזה לא משנה, בוא נתמקד בלא משנה עצמו, במה הוא תלוי, מאיפה הוא לוקח את הכוח שלו. שאין לי את ההבדל בטוב לרע. יפה, או שאתה פחות מביא בטוב לרע. יפה. לעומת זאת, יש לא משנה אחר. יש לא משנה שהוא נופע מתוך שכל. מה זאת אומרת מתוך שכל? בא בן אדם שהוא יותר קשה להגיע אליו. מה לעשות? יותר קשה להגיע אליו. במקרים מסוימים, בוא נלך למקרים מסוימים יותר קשה להגיע אליו, ואני אתן דוגמה. בא בן אדם אומר, חברה שלי עזבה אותי. ואז אתה עכשיו צריך לשכנע אותו, נגיד שזה טוב או שזה לא משנה. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. בוא נלך רגע אחד ללא משנה הקודם. בלא משנה הקודם, הגענו ללא משנה ישירות. הוא אמר לי, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה? אוקיי, לא משנה. איזה אופציה בשלושה פספסנו? את האופציה של... יש אפשרות כל דבר להתסתכל עליו, או שהוא טוב או שהוא רע או שהוא לא משנה. הוא בא, אמר לי, חברה שלי עזבה אותי, אוקיי? אמרנו לו, אז מה, מה זה משנה, מה זה משנה, אז מה, מה זה משנה, הוא הגיע ללא משנה, בסדר? נניח. עכשיו, על איזה טווח הוא זז, בין הרע לבין הלא משנה, הוא מהרע עבר ללא משנה. עכשיו, איזה אופציה בשלושה לא עברנו דרכה? טוב. יפה. יש לא משנה אחר. יש לא משנה שהוא שואב את כוחו מתוך השכל. זה לא שאין טוב ורע. יש טוב ורע וזה לא משנה. למה? כי בא לך בן אדם אומר לי, ואז אתה אומר לו, רגע, יש טוב ורע וזה לא משנה? כן. הוא לא שואב את עצמו מהטוב ומהרע. יש אחד, אתה אומר, שהוא לא שואב את עצמו בגלל שאתה לא יודע להבין בין טוב ורע. יש אחד שהוא שואב את עצמו בגלל שאתה יודע... שואב? כאילו... לוקח את הכוח שלו. לוקח את הכוח שלו, מזה שאתה יודע שיש טוב ורע. נכון, בדיוק. אלא מה? אלא מה? שבעצם הרגע שבן אומר רע לי, אתה אומר לו, בוא נמצא מה טוב בזה שיעזבה אותך. אז אתה אומר לו, מה טוב בזה שיעזבה אותך? אז הוא מתחיל לחפש סיבות. אז אתה אומר לו, לא, תמצא לי עוד סיבה, תמצא לי עוד סיבה, תמצא לי עוד סיבה, תמצא לי עוד סיבה, כל פעם שהוא מוצא סיבה, אתה אומר לו, תגיד לי, זה טוב שעזבה אותך? טוב שעזבה אותך? לא, רע, טוב, טוב, רע, טוב, רע, עד שהוא מגיע לשווה, ואז אומר לו, טוב, זה טוב שעזבה אותך? לא משנה. זאת אומרת, שהוא אמר, לא משנה, לא בגלל שהוא לא מבדיל מטוב לרע, אלא בגלל שהוא מבדיל מטוב לרע, אבל הוא רואה שיש בזה הרבה יתרונות כמו החסרונות. למה? טוב, אז למה לא? אנחנו מסכמים את הנושא של לא משנה. אבל אז הוא יכול להגיד, טוב שהיא עזבה אותי, זה יותר טוב, למה שגיד זה לא משנה? לא, סבבה, אין לי בעיה, אני רק אומר שיש בן אדם שהוא מגיע ללא משנה מתוך המקום שהוא רואה את היתרונות היחסיים שיש בדבר הרע. שדדו אותך, בסדר? נניח. ואז אתה אומר, לא משנה כי בסוף מתים, לא משנה כי אני בחלום, לא משנה כי משהו. אז אני רוצה עוד משהו. רגע, תעצור, יש את הלא משנה כי אני בחלום, לא משנה כי מתים, לא משנה כי משהו. זה לא משנה שאין שכל. יש לא משנה של יש שכל, שדדו אותך, יפה, מה טוב את זה ששדדו אותך? יפה, עכשיו ששדדו אותך, אתה תצטרך לעבוד יותר, ואז אתה תצטרך לפתח את היכולות שלך, ואז אתה תהיה מאוד עשיר, נגיד. אם שדדו אותך, זה בעצם, בזכות זה, ניצלו החיים שלך ומישהו אחר. כל מיני דברים כאלה, לטובה כזה. כאילו, איזה דברים טובים עשו לך מזה ששדדו אותך? אם מישהו שודד אותך, הרי זה גם לא רע בפני עצמו, כי הזמן שלך פחות כסף. לא, אבל אני לא יכול לקנות. אז תמצא לי מה הדברים הטובים שיצאו מזה ששדדו אותך. והלא משנה הזה בעצם שואב את כוחו מתוך הדברים הטובים שאתה מוצא בדבר הרע. עד כדי כך שאתה מגיע להשתוות של לא משנה. אבל אם אתה תמצא יותר מדי דברים טובים אתה כבר... אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. לא כבר לא משנה כבר. זה נכון, זה אמת. אני רק אומר שיש לא משנה ששואב את כוחו מתוך השכל. עוד פעם, יש בן אדם שאומר, הבנתי שזה לא משנה שהיא עזבה אותי כי שקר כלשהו, כי משהו כלשהו, לא אני אומר שקר, כי משהו כלשהו, כי זה לא באמת משנה, כי אני לא יודע אם זה משנה, כי אני לא בטוח שאני פה, כי זה, אז זה לא משנה. יש בן אדם שאומר, הבנתי שזה לא שהיא עזבה אותי כי יש גם יתרונות בלהיות לבד. יתרונות חסרונות שווים. יש יתרונות בלהיות לבד, יש יתרונות בזה, יש יתרונות בזה, יש יתרונות בזה, יש יתרונות, יש יתרונות, יפה. ואם הוא מגיע לשווה, אז הוא בלא משנה. עכשיו, מה ההבדל בין השני הלא משנה האלה? קודם כל, הבנו את הלא משנה. מה שאתה אומר, שאני הבנתי. יש שני סוגים של לא משנה שנים. אתה צריך קודם כל להגיע ללא משנה בכל אפשרות שיש. זאת אומרת, אחד זה לא משנה... עכשיו אתה מוסיף תוספת, אני לא מושיא לא נכונה. אבל יש עוד לא משנה שאני רואה.
רע לך, יופי שרע לך, מה עוד רע לך, למה יהיה לך יותר רע, למה יהיה לך עוד יותר, כאילו, אתה הולך כאילו עם הרע. ואז? ואז הכל רע, אתה לא מבין כלום. לא, אל תדבר על זה, אני לא מדבר על זה עכשיו. אבל זה, גם אם זה נכון מה שאתה אומר, זה להגיע ללא משנה מתוך האין שכל. כי אתה מנטרל את השכל, אתה אומר בוא תחשוב שהכל רע, תעשה יותר רע, ואז לא תדע שרע. נכון? כן. יפה. אבל זה בעצם לא משנה ששואב את כוחו מאין שכל. יש לבן אדם, אני מסביר עוד פעם, יש לבן אדם שתי דרכים להסתכל על המציאות, דרך אחת עם שכל, דרך אחת בלי שכל, בפועל אתה תמיד עם שכל או כמעט תמיד עם שכל. עכשיו, דרך אחת מבדילה בין טוב לרע, דרך אחת לא מבדילה בין טוב לרע. עכשיו, יש את האופציה של לא משנה שנובע מאין טוב ורע, ויש את האופציה של לא משנה שנובע מיש טוב ורע, אבל יש יתרונות וחסרונות שווים, לכן זה לא משנה. וגם בה יש יתרונות וחסרונות שווים, גם פה יש שתי רמות, יש שיש יתרונות וחסרונות שווים 50-50, ויש שיש יתרונות וחסרונות שווים 100-100, בסדר? מה זה 100-100? יש, תסביר לי מה טוב בזה שיזבה, מה רע בזה שיזבה אותך, רשימה. תסביר לי מה רע בזה שיזבה אותך, רשימה. כמה סעיפים יש פה, 10, כמה פה 10, מה העוצמה שלהם 10, מה העוצמה 10, נגיד. אבל יש, תסביר לי מה טוב בזה שיזבה אותך, רשימה, 10. תסביר לי מה רע בזה שיזבה אותך, אתה מביא את אותו רשימה. שאותו רשימה אתה חושב שהיא גם טובה וגם רעה. זאת אומרת, אתה מבין? זה לא סיבות אחרות. הבנתי, כאילו, אתה עושה, זה פלוס, כאילו, הפלוסים שלה, ופה זה המינוסים שלה. זה ב-50-50. 50-50. עכשיו, שאני אומר... יש 100-100. 100, את הסיבות שאני... הרעות, אבל אני חושב שזה גם טובות. אני אוהב שהיא מצחיקה, זה גם סיבה רע. נכון, זה שהיא מצחיקה זה יותר טוב שהסברתי בכלל. מניח. זה רמת, זה רף יותר קשה, אוקיי? זה יותר לא משנה, זה יותר לא משנה, זה הרבה יותר לא משנה. אני פשוט מודי, כאילו, להתעייף יותר מהר. לא משנה, אני מסביר, אני רגע אומר, מצאת ההבדלים, יבוא יום, שאתה נשאר איתך, וואלה, אולי זה לא משנה, אולי כבר רמדתי שזה לא משנה, אני מסביר לך סוגים שלא משנה, רבה לא משנה, יש הרבה סוגים, הרבה רמות, הרבה דרגות, אל תחשוב, תראה, נגיד, המורים הרוחניים מוכרים לך את הכל אחד הזה, אבל גם בכל, גם בכל אחד יש הרבה סוגים, זה כמו שיש לך, נגיד, אומרים לך, רכב, נגיד, אאודי, אאודי, כן, אבל גם באאודי יש לך את הפשוט, יש לך את ההוא שרק יש את הסמל, ויש את ההוא שיש לך את המנוע של הדור של עוד 20 שנה. אז מה אתה אומר שהמוארים האחרים הם כאילו... לא, אני מסביר לך סוגים. אבל הם איזה סוג הם? אני חושב שזה מעורבב. לא, תראה, תלוי מי, תלוי מה, אבל בדרך כלל הם מגיעים ללא משנה שבורח מהשכל, בדרך כלל. כשאומרים לך, תעשה מדיטציה ותראה שאתה רק מתבונן בדברים, זה נקרא לא משנה שאין זכל. זה לא שאתה שם ואת אומר לא אכפת לי כי אני רואה גם את הטוב שבדבר. אתה פשוט לא שם. לא אכפת לך כי אתה לא שם. זה לא משנה ששואב את כוחו מאין טוב ורע. זה לא משנה ששואב את כוחו מאין טוב ורע. השאלה איך אתה... יש טוב ורע שווים, כאילו. לפני שהתחלנו, דוידו, דיברנו על איזה מישהו, נכון? שאמרתי ששמעתי את דוידו שלו, נכון? יפה. אז נגיד, לדוגמה, הוא נגיד שהוא מדבר על האחד הזה. על האחד הזה זה נובע מריחוק. אין, אני לא באמת קיים, אני בזה, אין, זה רק מחשבה, גם המחשבה היא לא אמיתית. אל תזדהה עם הדברים, נגיד. אין קיום, באמת זה רק אשליה, יש רק קיום טהור, כל מיני סיסמאות כאלה. זאת אומרת שבעצם מבחינתו, אם אני אומר לו, בוא נניח שהקיום הוא אמיתי, הוא לא מסוגל להיות בתוך מחשבה כזאת. זאת אומרת, עכשיו הוא יגיד לי, לא נכון, זה לא מחשבה, זה להגיד שהקיום הוא אמיתי זה מחשבה, ולהיות בלי מחשבה, ולהיות בלי מחשבה. כל מיני קשקשות, כל מיני קשקשות, כל מיני קשקשות כאלה ואחרות, והוא יגיד שזה שאני אומר שזה קשקשות, זה קשקשות, משהו, זה לא משנה. אבל ברמת העיקרון, להגיד אני לא קיים בכלל, זה המפלט שלו. אבל אם אני אומר לו, אוקיי, ואם אתה קיים, אתה יודע לי, אתה יודע להיות מאושר כשאתה קיים, הוא אומר לי, לא, אי אפשר, כי יש פה סבל. אז הוא לא יכול בתוך השכל פה של העולם הזה לראות את הטוב. זאת אומרת, זה כמו נגיד הקונספט של המדיטציה. אתה עושה מדיטציה, הכל טוב, נגיד. אוקיי, עכשיו לך תעלה לזירה בקרב אגרוף, אתה יכול בקרב אגרוף שלך להיות במדיטציה? עכשיו אני אגיד לך, כן, כי אני לא מזדהה עם הגוף. לא, לא, אתה מסוגל להזדהות עם הגוף, להזדהות עם הכאב, לחוש אותו ולהפיק הנאה מהכאב. עכשיו בוא נניח לצורך הדיון, לצורך הדיון בוא נניח שאני גם לא הגעתי לזה, בסדר? זה לא משנה. גידו, אתה הגעת? לא הגעתי. אבל זה שלא הגעתי, זה לא אומר שזה לא קיימת אפשרות כזאת. וגם מישהו יגיד לא נכון, אז מה אם הוא לא נכון? אפשרות תמיד יש. רגע, אתה מעט את ההבדל, יש, אני במדיטציה אל תפריע לי, יש, תעלה לזירה, אין לי איך אני יכול להיות באושר, בשלווה אם אני בזירה. מה זה שלווה? שלווה נובעת מהלא משנה, מהאחד, מהאין הבדל, מהשקל המוחלט.
נגיד מהיעדר רצון. אבל לצורך העניין, לצורך העניין, אבל אם הוא נתעלה לזירה, הוא בתוך רצון. עכשיו, אני אומר אותו מזה, האם אתה יכול להזדהות עם הכאב? עכשיו, יש אחד שיגיד, אין בה, אני אעשה מדיטציה, ואז אני אראה שאני זה לא אני, או שקר כלשהו, ואז יגידו לו, טוב, תהיה בזירה, הוא יהיה בזירה, הוא יגיד, אבל אני לא מזדהה עם זה. אני יודע שזה רק שקר, או אני אפילו לא יודע שאני יודע, כל מיני כאלה. אני חושב שכאילו, לפי מה שאני כאילו מבין קצת, במדיטציה, קודם כל, מדיטציה ספציפית, אתה לא מגיע להערה. אתה רק מגיע למקום יותר נכון להסתכל על הדברים. מי החליט שהוא יותר נכון? שנייה, שנייה. הוא יותר מלחיץ, דרך אגב. לא, בשביל. לא, למה הוא יותר מלחיץ? למה הוא יותר מלחיץ? למה מי שעושה מדיטציה נהיה טיפוס יותר לחוץ? מסיבה פשוטה, כי כשהמדיטציה נגמרת, יש לו יותר קונטרסט. בסדר, כל הרעיון של מדיטציה, לפי מה שאני מבין, לפי מה שקראתי, הבנתי, מאוד קל כאילו לטעות. אז זה לא שמשם, בגלל שעשית ונרגעת, תגיע לאיזשהו מקום, לא. אתה הרגעת פשוט מאוד את, כאילו, את כל העולם בחוץ שלך, כאילו, את כל המחשבות שאתה כל היום. פשוט אתה פתאום מסתכל על עצמך. אבל זה מה שאני מנסה לשנות, אני מנסה להסביר שזה לא נכון. יש מחשבות שעוד לא חשבת אותן, צריך להתחיל לחשוב גם אותן. לא לברוח מהמחשבות הקיימות, להביא איפה מחשבות שעוד לא חשבתי. לדוגמה, נגיד שכואב לך, אל תברח לי עם המחשבה של הכאב, לקיום שהוא ללא כאב, לא, לא. תיכנס לתוך הכאב, בבקשה יותר עמוק, ותמצא לי מה טוב בו. אל תברח לי ממנו, תגיד, לא, בוא נלך לקיום, לא, לא, תמצא לי מה טוב בו. עד כדי כך שלא ישנה לך אם כואב או לא, לא מתוך שאתה ברחת ממנו, אלא מתוך שנכנסת לתוכו. כן, בסדר, זה עוד משהו. עכשיו מישהו נותן לך אגרוף, באגרוף, אפשרות אחת לברוח, אפשרות שאני לחבק אותו, בשני מקרים הוא לא יכול לתת לך אגרוף, נכון? עכשיו, הם אומרים, נותן לך אגרוף, אין בעיה, תברח צד שני, הוא לא יתן לך אגרוף, תעשה ככה, נכנעתי, אין אגרוף. אני אומר, לא. הוא בא לתת לך אגרוף, אין בעיה, תחזיק את זה יותר חזק, ואז הוא לא יכול לתת לך אגרוף. אתה כאילו לא מספיק, אתה יודע למה מרביצים לך? כי אתה לא מספיק כן, נלחם, לא כדי לא מספיק משחרר, בדיוק הפוך. משהו כרגע, עכשיו, אבל... אני לא אומר שמה שאני אומר זה מוחלט, זה במובן, אני לא אומר שמה שאני אומר רק זה הדרך הנכונה, אני חושב שיש בסוף דרך שלישית בכלל. מה? אוקיי, אנחנו עוד בשנה, אנחנו עוד בא, אנחנו בקומה, אנחנו בונים את הקומה הראשונה, לפני, איזה אנחנו מגיעים בקומה השנייה. אז עוד פעם, יש, לא משנה אחד שנובע מתוך, מה הוא נובע? לא פנסה. שאיך מגיעים אליו? לא משנה, מוחלט, בסוף מתאים, מה זה משנה? מה אכפת לך? אתה יודע שזה רע להיות בודד, אולי זה טוב להיות בודד? למה? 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 אין אסנסיבה. שואב את עצמו. בדיוק, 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 בדיוק. יפה. זאת אומרת, הוא אומר לא משנה, בגלל ש... וואלה, מה זה משנה? אבל זה וואלה, מה זה משנה? כי הוא ניתק בראש את הטוב והרע. אבל אם אומרים לו טוב, תמשיך לשחק עם טוב ורע, ישר הוא נפל לי לרע. הוא לא יכול להיות בלא משנה בטוב וברע, ובתוך כדי זה להגיד לא משנה. מחוץ לחיים, אין בעיה. כן, כאילו, תהרוג אותי ושום דבר לא משנה. אז הוא אומר, אז תהרוג אותי וזהו. לא, יש לא משנה שהוא מתוך השכל. שיש לך שכל, וזה טוב ורע, ואתה תמצא לי מה טוב בזה, ואז... עכשיו בוא תסתכל משהו מעניין. עכשיו בוא תסתכל משהו מעניין. נגיד שיש לך שקל ושקל, ובן אדם אומר, לא אכפת לי. מה זה לא משנה? זה של שכל או של אין שכל? למה? למה? נכון, סליחה, כן, של שכל, כי הוא שואב... כי בשכל הוא מבין שזה לא משנה. הוא מבין, כן, שזה לא משנה. בשכל הוא מבין שזה לא משנה. הוא אומר, פה יש יתרון וחסרונות, פה יתרון וחסרונות, זה לא משנה בשכל, הוא לא צריך לברוח מהשכל בשביל להגיד לא משנה. הוא לא יודע להביא פה בין טוב לרע. אז תסליח לי. לא, לא. כאילו, מה זה ייתן לי ומה זה ייתן לי? לא, הוא יכול להגיד שזה ייקח... הוא יכול למצוא משהו. אני בא להגיד, הוא לא צריך לברוח. הוא לא צריך להגיד, אני לא יודע שיש פה שקל בשביל להגיד לא אכפת לי. אם מרביצים לך, ואתה אומר, לא משנה, זה כי אתה נגיד יכול להגיד, אני לא יודע שמרביצים לי, אני לא מזדהה עם התחושות שלי, אני לא יודע שאני זה הגוף שלי וכאלה. אבל נגיד לדוגמה שיש לך שקל ושקל, נגיד, ואתה אומר, לא משנה לי איזה שקל תביא, זה כשהבן אדם אומר, לא משנה לי איזה שקל תביא, הוא בתוך השכל, לא מחוץ לשכל, הוא בתוך השכל, השכל שלו פועל. הוא בלא משנה שפועל בתוך שכל. הוא לא צריך לעזוב את הטוב והרע בשביל להגיע ללא משנה. עכשיו, אני אומר כזה דבר, אם תתבוננו טוב טוב, רוב האנשים, עכשיו תסתכלו, בחיים, לאיפה יותר קל להגיע ללא משנה, ואני רוצה תשובה נכונה, לא סתם לזרוק תשובה. לאיפה יותר קל להגיע ללא משנה של השכל, או ללא משנה של אין לי שכל? השכל. מה? יותר קל להגיע ללא משנה של השכל? אני
אם רע לך, יותר קל לך להבין שלא משנה מצד השכל? יותר קל לברוח. מה? יותר קל לברוח מהשכל. לא, איך, עליי אני מדבר. אני מסתכל על זה כאילו של אצלי, כאילו... אם רע לך ממש, יותר קל לך לשכנע את עצמך שזה לא משנה בטיעונים שכליים, שיש יתרונות וחסרונות באופן שווה בכל דבר עד כדי כך שזה לא משנה, זה יותר קל לך. לא, אני יודע שאני יכול למצוא טיעונים גם לפה. אני יודע שאני אמצא גם טיעונים לפה, ואז ישר אני אומר, כאילו, אני כבר... לא, אני יודע שאני אמצא טיעונים, זה נקרא עם שכל. אבל לא, מצאתי את הטיעונים. למצוא את הטיעונים, אני לא מוצא אותם כזה, מה איפה? אתה מבין את ההבדל? יש, אני יודע שאני אמצא את הטיעונים, זה כמו, טוב, אני יודע שבסוף זה לא משנה. כן, זה... אתה מבין את ההבדל? להגיד אני יודע שאני אמצא את הטיעונים, זה להגיד אני יודע שבסוף זה לא משנה. זה לא משנה של אין שכל. אני יודע שבסוף הכל סובייקטיבי. אני יודע שבסוף הכל סובייקטיבי, אז מה זה משנה? כאילו להגיד אני יודע שבסוף יש טיעונים, זה בעצם להגיד אני יודע שהכל סובייקטיבי. זה נקרא ללכת לאין שכל. להגיד אני יודע שאם אני אחפש אני אמצא טיעונים, זה בעצם להגיד אני יודע שמה שאני חושב כרגע זה סובייקטיבי, זה בעצם להגיד אני יודע שהשכל שלי לא מחויב, זה בעצם להגיד אין שכל. ולכן זה לא משנה. אוקיי. זה לבושים שונים של אותו דבר עד שהגיע ל... השתלשלות, מה שנקרא, עד שזה יגיע לי, אני יודע שבסוף אני אראה שזה אותו דבר. אבל יש לא. חיפשתי ומצאתי וראיתי שיש יתרון וחסרון באותו דבר, ולכן זה לא משנה לי. אז אתה אומר ששכל, כדי לבדוק, כשנקרא שזה נקרא, אין שכל מהשכל, הכוונה, זה יש לי שתי אפשרויות. זאת אומרת, יש לי למצוא, זאת אומרת, את הפלוסים ואת המינוסים, ואז זה 50-50. יש לי את האפשרות למצוא את הפלוסים, ואת הפלוסים לעשות מינוסים, או את המינוסים שיהיו פלוסים. נכון, זה כבר בא, זה מתקדם. לא, אבל זה כאילו שכל? זה כאילו אין... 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 לא משנה של השכל, פירושו... לא משנה של השכל, פירושו שיש יתרונות וחסרונות באופן שווה. הבנתי, אז באז יש כאילו דרגה אחת של 50-50 ודרגה של 100-100. נכון. הבנתי, זה נקרא אין שכל, של שכל. שזה נקרא לא משנה של שכל. לא, בסדר, לא משנה של שכל, בסדר. יפה, עכשיו למה יותר קל להגיע? לא משנה של שכל או של אין שכל? אין שכל, אצלי. לא נכון. באיזה שלב אתה? אם אתה בשלב שהתקדמת עם הסכר... חשבתי שאתה הולך לתת תשובה נכונה. אז נתת, ההתחלה הייתה נכונה, אמרת תלוי זה היה נכון, וההמשך היה לא נכון. אוקיי, אז... לא תלוי באיזה שלב אתה. בעיקרון זה תלוי. תלוי. יש מקרים, תתרכזו טוב, יש מקרים שבא בן אדם אומר רע לי, מה רע לך או משהו מסוים, ואני יודע שלהביא אותו ללא משנה, יהיה הרבה יותר קל להגיד לו מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, עד שהוא יגיד טוב לא משנה, שזה לאין שכל. אבל יש מקרים, למה? כי אני יודע שעל כזה דבר אין מצב שימצא לי מה טוב בזה. אבל יש מקרים שהרבה יותר קל להגיד לו מה הבעיה, אבל אתה לא רואה שיש בזה גם יתרונות? וואלה, נכון, זה לא משנה. אני אתן לכם דוגמה, לדוגמה, אני אקח את הדוגמה הראשונה. מה הבן אדם אומר, החברה שלי הסברתי, נניח. ואז... עכשיו תסתכלו. עכשיו, אתה אומר לו, ולמה רע לך? הוא אומר, אני מרגיש בודד וכו' וכו'. עכשיו, פה תלוי מי הבחורה. אין לי בחורה שעשתה לו רע, ומירה לו את החיים. אז מה יותר קל, לשכנע אותו שזה לא משנה מצד השכל, או לשכנע אותו שזה לא משנה כי לא משנה שהוא יהיה בודד? מה יותר קל? מצד השכל. בוא נגיד שהוא אומר, אל תשאל איך היא גנבה אותי, ורימתה אותי, והציגה לי, וזה וזה, ואני מרגיש רע, נניח, כי אני בודד. אתה אומר, תקשיב, אבל יש יתרונות פה, יש יתרונות שם, אז מה זה משנה? כאילו, בסדר, יזבה אותך, יש יתרונות בחזור, מה זה משנה? אבל אז שהוא אמר, לא אכפת לי שיזבה אותי, זה לא משנה לי, זה לא נובע מתוך המקום שלא אכפת לי להיות בודד, כי מה זה משנה? זה נובע מתוך המקום של אכפת לי להיות בודד, ואני לא רוצה בודד, אבל אני גם לא רוצה את הדברים הרעים, ולכן יותר טוב שנפרדתי ממנה. אני לא רוצה אותה. בדיוק, זה אני לא משנה שנובע מתוך שכל. עכשיו, לעומת זאת, יש את הלא משנה של אין שכל, שאתה אומר, אני חייב להשתמש פה בכוח של אין שכל. אני מסביר לכם משהו, שמי שיש לו שכל, אם יבין מה אני אומר, זה כלי חזק לעבודה יומית. אם אתה רוצה לשכנע מישהו בלא משנה, אתה צריך לשים לב איזה לא משנה יש. יש בתפריט שני לא משנה, יש כמה לא משנה, איזה סוג לא משנה אני רוצה לשכנע אותו, ולמה הוא לא משתכנע שזה לא משנה, ומה לפעמים צריך להפעיל את הלחץ. נסביר עוד פעם לדוגמה, אם בא לך בן אדם ואומר לך רע לי, או לדוגמה מי בא לך ואומר לך רע לך, אתה. המוח שלך בא אליך, אומר לך, רע לי. המוח שלך אומר לך, טוק טוק, רע לי, נניח. עכשיו אתה נגיד אומר, אני רוצה להביא אותו ללא משנה. להביא את מי אתה רוצה? את עצמך, נגיד ללא משנה. עכשיו אתה צריך להגיד, לאיזה לא משנה אני רוצה להביא את עצמי? ללא משנה של השכל או ללא משנה של אין שכל?
אתה צריך סוג של לבדוק איפה נראה לי שיהיה יותר קל לשכנע את עצמי. למצוא את היתרונות היחסיים שיש בדבר, עד שאני אגיד שזה לא משנה, או למצוא, או שאתה אומר, לא, אין מצב שאני אמצא בזה עכשיו יתרונות, אז בוא נלך הלא משנה של לא יודע כלום. עכשיו לפעמים הרבה יותר קל לבן אדם לשכנע את עצמו בלא משנה של השכל, לפעמים יותר קל לך שכנע את עצמך בעין שכל. אז אין איזה תשובה מוחלטת. לא, התשובה המוחלטת היא שזה תלוי בסיטואציה, זה גם וגם, אם זה רק אחד מהם, זה שניהם, לפעמים ככה, לפעמים ככה. אני מסביר עוד פעם, יש מצבים בחיים שלך יהיה הרבה יותר קל, אם אומרים לך, תגיד לי, מה אתה מעדיף, להשתכנע מצד הסדר, לפני מה אתה מעדיף, לא משנה. יש הרבה מקרים שבהם יהיה לך יותר קל לשכנע את עצמך שזה לא משנה כי אתה תמצא יתרונות יחסיים, יותר מאשר שתגיד החסרונות לא אכפת לי מהם. תבינו, לא משנה של אין שכל, זה נקרא לא אכפת לי מהחסרונות. לא משנה של יש שכל, זה אכפת לי מהחסרונות, אבל יש גם יתרונות. הלא משנה של האין שכל, זה אומר לא אכפת לי מהחסרונות. הלא משנה של יש שכל, זה אומר אכפת לי מהחסרונות, אבל יש גם יתרונות. שווה ערך. שווה ערך. עכשיו יש מצבים שאתה אומר, אני לא מוצא את היתרונות שווה ערך, אז אני אגיד שלא אכפת לי מהחסרונות. יש מצבים שאתה אומר, אין, ויש מצבים שאתה אומר, אני כבר יותר, אני למצוא שלא אכפת לי מהחסרונות, זה אין מצב. מה, אני יכול להגיד שלא אכפת לי מהחסרונות, אין מצב, אז בוא נמצא את היתרונות. ולמה למצוא גם את זה וגם את זה? חכה רגע, אבל זה עוד יותר קשה. בסדר, שנייה. קופץ תמיד? מה? אני חושב אבל שתמיד כדאי להשתמש בזה, משובח יותר להשתמש בזה של האימסל. ככה אתה מקבל יותר יתרונות. מה החיסרון אבל במה שאתה אומר? כי עדיין השכל שלך מתחיל לריב עם עצמו, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אם אתה הולך לעין שכל, רגע, זה עכשיו כבר שאלה אחרת, זה שאלה מה יותר טוב להשתמש. זה עוד להגענו לשאלה הזאת, אנחנו בלהסביר מה ההבדלים ביניהם בכלל. צריך לעשות מובנה, קודם כל מה יש לסוגים, מה ההבדל ביניהם, אחר כך מה יותר טוב להשתמש, איך אפשר להשתמש, איך לפתח אותם. אני מחדד עוד פעם את ההסברים על ההבדלים קודם כל. מתי זה יהיה נכון, מתי זה יהיה נכון, לפי מה זה משתנה רמת הקושי? אז אני אסביר, השאלה מה מחויב אצלך יותר? לפעמים יותר קל לך לראות שהחיסרון הוא לא מחויב, ואז בעצם הלכת לאין שכל, שאני לא משנה שאני אין שכל, לפעמים יותר קל לך לראות שזה לא רק חיסרון, זה גם יתרון. ואז יותר קל לך לראות את הלא משנה שבא מתוך השכל. יש מצבים שאתה נגיד משלה את עצמך במשהו, ואתה אומר, טוב, בשנייה אחת אני כבר רואה שזה לא באמת משנה, כי יש לזה גם יתרונות. ויש מצבים שאתה אומר, לא, אין מצב שאני מוצא פה יתרונות, אני חייב לברוח ללא משנה של זה לא באמת משנה מה קורה איתי. או בסופו של דבר, הכל סובייקטיבי או משהו כזה. זה לא... אז כאילו פה אפקטיבי. אתה כאילו עושה... מה? זה אפקטיבי? זה לא... הוא סתם עובד על עצמו בן אדם? עכשיו, בוא, רגע, ושמישהו אומר, מצאתי יתרונות, הוא לא סתם עובד על עצמו, הוא עדיין עם החסרונות. עכשיו, מה היתרון ומה החיסרון? יש שתי הדרכים. יש לנו שתי דרכים שלא משנה, ולשתיהם יש חיסרון ויתרון. היתרון של הלא משנה, בוא נתחיל מיתרונות של לא משנה בלי שכל. מה היתרונות של לא משנה בלי שכל? מהר מאוד, באמת שיש לך חיסרון, אתה טיק טק עוצר אין שכל, אין שום חיסרון? אם אתה מצליח זה מהר מאוד. כן. בשביל להצליח זה ארוך מאוד. רגע, עוד לא אמרתי, מה אתה רוצה להגיד? אם אתה עכשיו במציאות של אחדות עם אנשים אחרים, כן? ואתה רוצה להישאר מחובר, אז אם עכשיו תתחיל להפעיל את השכל, אז תתנתק מהאחדות לכמה זמן. איזה אחדות? איזה אחדות? איזה אחדות? בוא נגיד עכשיו אנחנו... מה זה אחדות? מי זה אחדות? איך הגעת לי לאחדות? עזוב אחדות. הפוך, אם אתה תלך, אם אתה עם אנשים, ואתה תגיד לא משנה בגלל שאין שכל, אתה לא יכול לשחק את המשחק. אתה צריך להישאר במשחק, אתה צריך להגיד לא, לא, זה משנה. אה, מה היתרון? אבל אם אתה עדיין לא חושב מהר... תקשיב. תן לי להסביר בבקשה, שניהם קשה באותו מידה, זה לא משנה, שניהם מסובכים באותו מידה. למצוא את היתרונות ולהגיד לא משנה מה חסרונות, זה קשה באותו מידה, זה לא שונה. תנו לי עכשיו להסביר יתרונות וחסרונות. זה עובד ככה. היתרון של... מה היתרון של הלא משנה של אין שכל על פני הלא משנה של אי שכל? החיסרון של הלא משנה שיש שכל, של אי שכל, הוא שלמרות שאתה מוצא את היתרונות, עדיין יש חסרונות. נגיד, שדדו אותך, ומצאת את היתרון שיש בזה, נניח, אבל עדיין יש לו חיסרון. כאילו, נכון שאתה אומר זה לא משנה, כי יש גם יתרון, אבל עדיין יש לו חיסרון, עדיין רע לך כשאתה חושב על החיסרון. לעומת זאת, הלא משנה שלאין שכל, איזה חיסרון ראית? אין חיסרון בכלל.
עשית מעקב. בדיוק. זה בדיוק מה שדיברנו עם הבחור שישב פה פעם קודמת, אתה זוכר? על הפחד טיסה. שהוא אמר, זה לא משנה מצד היתרונות. אמרנו, לא, אבל יש לא משנה שגם החסרונות לא משנה. זה אותו שכל, תשאי לב, זה אותו שכלים שונים שמתקשרים. יש לא משנה ש... אתה רואה את הקשר? כי אמרנו לו, ואם הוא יחשוב בכל זאת על הטראומה, יפה, אז אמרנו, יש יותר עמוק שגם, שגם בתת מודע, שגם החיסרון לא ישנה לו. יפה. זה הלא משנה של אין שכל. עכשיו, מה החיסרון של הלא משנה של אי שכל? אני אסביר אותו עוד פעם. שעדיין בשכל, אתה רואה גם את החיסרון, ועדיף לך כבר לצאת לאין שום חיסרון, ובזה נסגר הסיפור. לא מזדהה עם כלום, לא יודע כלום, לא יודע איך קוראים לי, לא יודע שום דבר, סדרנו את העניין. כמובן ברמות שונות, כי אתה לא חייב להגיע לסוף, אתה יכול במדרגים מסוימים. עכשיו, לעומת זאת, מה החיסרון של הלא משנה של אין שכל? במשחק. שאתה לא, בתוך המשחק, ואתה לא יכול להמשיך לתפקד. אין לך גם יתרונות. דרך מה שאני אומר עכשיו, מי אומר שזה נכון? השכל. כי תיאורטית יכול להיות שאתה יכול גם להיות בעולם שלם בכלל וגם לשחק. אבל מצד השכל שלנו, שדבר עם פחות שניים, אז מצד השכל הזה, אם אתה נמצא בלא משנה בכלל, אז אתה לא יכול להגיע ל... אתה לא יכול להמשיך לשחק, לדוגמה. אתה לא יכול גם לשחק וגם להגיד לא משנה. אין לך אפשרות. יש עוד דרגה. כי אם אתה אומר או זה, חכה, אנחנו לאט, אז אתה אומר שהחיסרון של האין שכל זה... שאתה לא יכול לשחק תוך כדי. שאין לך את היתרון בעצם של היש שכל, אין לך את היתרונות. יש לו כמה חסרונות, קודם כל אתה לא יכול ליהנות. אתה לא קיים, אתה כאילו אין לך... אתה לא קיים זומר על משחק. דבר שני, אתה לא נהנה מהיתרונות. והיה עוד חיסרון. עוד חיסרון נמצא אותו בהמשך. אתה יכול אבל להחליף נושא. מה זאת אומרת? אתה לא חייב להישאר בתוך הנושא. לאיזה נושא? אתה אומר שאין משחק. נו. לא, אתה לא הבנת מה הכוונה. אתה פשוט איחרת קצת, אז אתה לא הבנת מה דיברנו מלכתחילה. נגיד שעכשיו מרביצים לך. ואתה רוצה להגיד, לא אכפת לי. ואתה הולך ללא משנה של אין שכל. אתה אומר, לא משנה, אני לא יודע שמרביצים לי. אם אתה מתנתק מהחושים שלך, אז כבר אין משחק. אם אתה לא מזדהה עם החושים, אז אין משחק. זהו. נסביר עוד פעם, אם נגיד מרביצים לך, ואתה אומר לי, עכשיו אתה, נגיד, תנסה לשכנע את עצמך שאני לא באמת מרביצים לי, אני רק חושב שמרביצים לי. אני לא באמת יודע שום דבר, אז כבר אין משחק. בואו נמשיך עוד קצת. עכשיו תסתכלו. מה אמרנו יתרון וחיסרון של... אוקיי, קודם כל תבינו עוד דבר. אחד החסרונות הנוספים של הלא משנה של אין שכל הוא שזה בעצם נוגד את הקיום שלך, אתה צריך ללחם בקיום שלך. עכשיו, מצד נוסף, אבל מבית נוסף, הלא משנה של אין שכל הוא בעצם מוחלט יותר. כי אתה מתחבר למוחלט, ואז אתה לא יודע כלום, לעומת זאת הלא משנה של אי שכל שהוא רק יחסים. עכשיו, קודם כל בואו נעצור פה. מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר, בכל פעם שמישהו מדבר איתך, הבנתי שזה לא משנה, ולא אכפת לי שככה וככה, ולא אכפת לי שככה וככה, אוקיי, אז לא יפה, וואלה, מעניין, אבל איזה לא משנה הגעת, לא משנה הזה, לא משנה הזה. אז הוא אגיד לך, אבל מה זה משנה? נכון, ותכף יקפוץ השאלה, אבל מה זה משנה לאיזה משנה, לא משנה הגעתי? גם זה תכף תהיה שאלה. אבל ברמת העיקרון, שתבינו שיש שני סוגים של לא משנה. יש שני סוגים של לא משנה. וכשמישהו מוכר לך מוצר לא משנה, תגיד לו, רגע, אתה מדבר על לא משנה הזה, לא משנה הזה. רוב הסיכויים שהוא לא יבין על מה אתה מדבר, וכו' וכו'. עכשיו בוא נתקדם. איזה לא משנה יותר טוב לך להרגיש? אמרנו שיש יתרונות וחסרונות בכל אחד מהם. עכשיו אני רוצה לחדד. אתה רצית לשאול קודם משהו? כן. תשמע. לא משנה כי אני... כי אני בחלום, או כי ביתי. נדמה לי שהוגדר כמצד אין שכל, אבל נכון. מה זה מצד השכל? כי אתה נותן סיבה. לא, אתה לא הבנת מה זה לא משנה של שכל, לא. לא משנה של שכל זה מוצא את היתרונות היחסיים שיש בדבר, עד שזה משתווה לחסרונות. הבנת? כן, אבל גם אפשר... אתה הבנת מה אני אמרתי? אני מבין מה אתה אומר, אני אבל אומר לך משהו אחר. לא משנה של יש שכל, זה לא משנה שנובע מתוך זה שאתה מוצא את היתרונות היחסיים שיש בדבר. לא משנה שאין לי שכל. אתה שולל את הקרקע שאתה שומט את הטוב ואת הרע.
בסדר? בואו נמשיך. עכשיו אני אספר לכם סיפור חדש. עכשיו אבוא בן אדם ויגיד, אבל מה זה משנה? לאיזה לא משנה הגעתי? נכון? מישהו יגיד לך, סיימת את המשחק, מה אכפת זה משנה איך? הבנתי שזה לא משנה. מה אכפת לי איך? אבל לא משנה, נכון? אז מה זה משנה? אז אני אומר לכם שזה ועוד איך משנה. למה זה ועוד איך משנה? איך יכול להיות שבן אדם הגיע, ואני קצין בשאלה, בוא נניח שהוא הגיע להם לא משנה, והגיע ללא משנה, שנייה לא משנה, וזה משנה לאיזה לא משנה הוא הגיע. בוא נתעלם אפילו, אני אגיד לכם יותר לזה, בוא נתעלם אפילו מהיתרונות והחסרונות של שניהם. בוא נגיד שבשניהם יש רק יתרונות. עדיין זה משנה. כן, הוא לא משנה לו. שניהם לא משנה להם. לא, בסדר, אבל... אתה עכשיו תגיד לי חסרונות ויתרונות של שניהם. לא, בוא נניח... אין שם משחק, פה... בוא נניח שבשניהם יש משחק. נניח, שניהם יש משחק. זה עדיין שממה וזה עדיין יש משהו. בשניהם יש משחק, בשניהם יש משהו. נניח. תקשיבו טוב טוב. מצד האמת, אם המטרה שלך להגיע ללא משנה, אז זה לא משנה איך הגעת לשם, בסדר? אבל יש פה בעיה אחרת, שאתה לא באמת יכול להגיע ללא משנה אחד בלי שהגעת ללא משנה השני. אתה לא יכול להגיע... אתה מבדיל ביניהם. מה? אתה מבדיל ביניהם. לא, לא. יש משהו שאתה לא יודע. לא, שנייה, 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 שנייה. המוח פה יכול לחוות מאוד חזק את הלא משנה של אין שכל, ולחוות מאוד חזק את הלא משנה של יש שכל. אבל לא יכול לחוות ב-100% את הלא משנה של אין שכל, בלי לחוות את הלא משנה של יש שכל, והוא לא יכול לחוות את הלא משנה של יש שכל, בלי לחוות את הלא משנה של אין שכל. זאת אומרת, אם מישהו יבוא ויגיד לך, תקשיב, נכון שיש אפשרות להגיד ללא משנה דרך השכל, אבל אני אלמד לך להגיד ללא משנה בלי שכל. תגיד לשפה בעיה יותר חמורה. אי אפשר באמת להגיע ללא משנה זה בלי להגיע ללא משנה השני. חייבים להגיע לשניהם ביחד. מה שבעצם, ותכף אני אסביר למה, מה שאומר בעצם שיצרנו את הלא משנה השלישי. כי הלא משנה השלישי הוא בעצם הלא משנה שמורכב בשני הלא משנה הקודמים. זה הבנת? זה בסוף שאתה משנה את זה שיש את השני הנבל? לא, לא, עוד לא הגענו לשם, חכה. חכה, אחרי שנגיע ללא משנה הזה שמורכב בשניהם, עכשיו בואו נשדרג אותו ונגיד שהוא כולל גם את... שיש לא משנה יותר גדול שמכיל בתוכו גם את הכן משנה. אותו... לא יודע למה, זה נראה לי שקצת כן יש לי משהו להביא. חכה, חכה, אל תקפוץ, חכה. אתה איתנו? מה אתה מבין? יש לא משנה אחד שנובע מ... מה? השני נובע מ... וואלה, יש שכל, שכל, ראית איזה גאונות? לא משנה אחד נובע מהשכל, לא משנה אחד נובע מהשכל, ואני אומר שיש את הלא משנה שלישי שהוא נובע משניהם בו זמנית. ואני טוען יותר מזה שאי אפשר להגיע לאחד בלי להגיע לשני, אי אפשר להגיע לשני בלי להגיע לזה. למה? עכשיו בוא נחשוב למה. למה מי שלא יכול להגיע ללא משנה של ה... אין שכל. אין שכל, לא יכול להגיע לשכל, לשכל הזה. למה? תסביר. לא יודע. מה, אתה בא לא משנה? מה זה לא יודע? לא, כי לא יודע, זה בסוף מגיעים, אני לא יודע. אני מתכוון לומר, אני לא יודע את התשובה. כרגע. כרגע, את התשובה. לא, חשבתי שאתה כבר לא יודע כלום, אתה גם לא יודע מה השאלה. טוב, מי... אתה חושב שאתה יודע את התשובה? בו זמנית לא. טוב, בוא אני אסביר. למה מי שלא יכול... אתה, מה השאלה? תחזור על השאלה. אני חושב שיש לי תשובה. על מה השאלה? על ה... למה אתה לא יכול להגיע ללא... לא משנה אחד, כשאתה מגיע ללא משנה שני, ולא... לא, אז תיתן דוגמה ספציפית. למה אי אפשר להגיע ללא משנה של... תן דוגמה. של שכל. בלי להגיע ללא משנה של אין שכל, למה? כי בסופו של דבר, המטרה היא להגיע ללא משנה. אם אתה מבין שזה לא משנה, אז אתה לוקח בחשבון את שני הלא משנה. לא, לא, אל תעשה לי כן עם הראש. אני עושה כן עם הראש, זה אומר שאתה לא בטוח. אני שואל שטכנית, למה המחשב אי אפשר לתכנת אותו שהוא יריץ מערכת הפעלה של לא משנה מצד האין שכל בלי שהוא יריץ מערכת הפעלה של לא משנה מצד האין שכל? כי אתה נשאר בתוך השכל רק. כי שניהם תמיד קיימים, שני האפשרויות תמיד קיימות. אז מה? אבל למה אי אפשר להגיע לך בלי השני? מה, אתה לא יכול לנסוע לדרום בלי לנסוע לצפון? אתה יכול לנסוע לדרום בלי לנסוע לצפון? יש אפשרות כזאת? יש אפשרות להיות בדרום ולהיות בצפון? לא.
יש אפשרות? אתה יכול לנסוע לירושלים בלי לנסוע לפתח תקווה, אפשרי. כן. יפה, אז אני אומר לך שפה לא אפשרי, שפה אם לא היית בפתח תקווה, לא היית בירושלים, לא היית בירושלים בפתח תקווה, זה יכול להיות. כי מצד האמת, שניהם קיימים. איזה אמת? מי זה האמת הזאת? מי זה האמת אתה מדבר? אז מה הם קיימים? יש לי שאלה. יש פה שתי כוסות מים, אחד קולה, אחד תפוזים. אתה יכול לשתות את הקולה בלי את התפוזים? אפשר? יפה, שניהם קיימים, אפשר לשתות את זה בלי זה? כן. אני אומר שבמקרה הזה אתה לא יכול לשתות את הכוס של ה... לא משנה מצד אין שכל, בלי לשתות את זה, אתה לא יכול לשתות את זה בלי את זה. בגלל שאם אין לך את השכל, אתה לא מבין שיש לך את שניהם. תסביר את התשובה. מה אתה אומר? אם אתה רוצה להגיע לדרגה... רגע, לפני כן. לא יודע כבר, קודם כל תסביר את השאלה. מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, יש לנו שני לא משנה. שמה ההבדל ביניהם? אף אחד מהם לא יכול להתקיים. הבדל ביניהם שאחד הוא בלי שכל ואחד הוא עם שכל. ואתה חייב להפעיל את השכל כדי לבחור איזה מהם אתה רוצה. לא, זה אני לא אמרתי. ובוא נניח שבחרת איזה מהם אתה רוצה, יפה, ועכשיו אתה רוצה לבחור את זה בלי את זה. אפשרי. לפי טענה שלך זה לא אפשרי, אני אבל זה ש... אפשרי בגלל... מה ש... אפשרי? זה אפשרי. מה אפשרי? זה אפשרי כביכול לבחור. אפשרי שמה? לבחור ברור שאפשר, השאלה אני לא שאי אפשר לבחור. אבל עדיין שניהם יש לך אותם, אתה יכול לחשוב על זה של אי אפשר עם ההן, בלי ה... בלי שכל. בלי השכל יותר מאוחר לדוגמה, או אתה יכול לחשוב עליו אוטומטית ולהבין את זה טיפה יותר מאוחר. אבל זה בכל מקרה כבר מתרחש לך במוח. אתה אומר שיש תמיד שני לא משנה. אני מבין, אבל אני אומר שאי אפשר להגיע לאחד בלי להגיע לשני. מה אתה אומר? ניסיון, תשובה, אולי זה בגלל הפוטנציאל. זה מה שהוא אמר עכשיו. דומה למה שהוא אמר. מה קשור פוטנציאל למה? אתה תסביר לי הסבר אחד, למה בן אדם לא יכול להגיע לאין שכל, ללא משנה של אין שכל, בלי שהוא אמר דרך השכל? כי הוא יודע שיש לו אפשרות להיות ביש שכל, וששם זה כן משנה. בוא נניח שהוא עבר רק לאין שכל. אתה אומר כי יש לו את הפוטנציאל ליפול לשכל, נכון? וששם הוא יודע שהוא לא באין שכל. לא, אבל גם, תראה, אבל מההיבט הזה, גם כשהוא באין שכל, הוא יכול ליפול לשכל. כאילו, זה חיסרון שבכל מקרה, גם אם נגיד הוא יגיע ללא משנה של האין שכל והשכל ביחד, הוא עדיין יכול ליפול מזה, נכון? תיאורטית. יכול ליפול מזה? נכון, לאחד מהם. לא. בוא נניח נגיד שבן אדם יגיע ללא משנה המשולב. שהוא יגיע ללא משנה של האין שכל ואין שכל בו זמנית, אבל עדיין יכול ליפול לכן משנה. נכון? אז מה זה? זה יכול להיות יכול ליפול. אני מנסה לומר משהו אחר, מה אתה רוצה להגיד? רציתי להגיד שלפי דעתי אפשר להגיע ללא משנה אין שכל. אפשר להגיע ללא שכל, אפשר להגיע ללא משנה רק בלי אין שכל. אפשר להגיע ללא משנה, אפשר רק להבין עם השכל שהשכל הוא לא, הוא רק סובייקטיבי וזהו. ואי אפשר, ולמה אי אפשר להבין בשכל? אפשר להבין כי כל את היתרונות היחסיים שיש בכל דבר ולראות שזה 50-50, מה הבעיה? למה אי אפשר? כי תמיד השכל יבחר צד כלשהו. לא נכון. הוא לא... אז השכל גם יכול לבחור את הצד שאומר שהוא לא סובייקטיבי, שהוא אובייקטיבי. כן, אבל... אתה אמרת שהשכל יכול לראות שהוא סובייקטיבי ולא אובייקטיבי, נכון? נכון. אבל זה עדיין צד. מה זה משנה? תיאורטית. אתה, הוא אומר משהו אחר, הוא אומר שלמוח, הוא אומר שלדעתו למוח יותר קל להיות במצב סטטי של לא יודע כלום, מאשר לראות בו זמנית את שתי המחשבות של היתרונות והחסרונות כדי להגיע לחוויה של לא משנה. זה מה שאתה אומר? אפשר להבין את זה. אה? אפשר להבין בשכל. אם אתה תגיד את המילה אי אפשר הרבה פעמים, זה לא הפוך את זה לבלתי אפשרי, אתה יודע. טוב, אני אומר אי אפשר, ואתה עכשיו אתה כבר מדבר במוחלטות. קודם זה אני חושב שעכשיו זה כבר אי אפשר. אפשר להבין בשכל? אפשר רק להבין בשכל שהשכל הוא חד צדדי והוא לא מכיל את כל האפשרויות. אבל אי אפשר להבין בשכל את כל האפשרויות. אפשר להבין את כל האפשרויות בזמנית. לא. אבל לא בזמני, תקשיב, אני לא התיימר, רגע, תעצור, אני לא התיימרתי לומר. אני צריך להגיע לזה באותו זמן. אתה צודק. אפשר להגיע לזה. רגע, בוא נחדד, מה שאתה אומר זה נכון. הוא אומר שכדי להגיע ללא משנה שנובע מהשכל, צריך בו זמנית לראות את היתרונות והחסרונות, ואתה לא יכול בו זמנית לחשוב על שני דברים, ואחרי אתה לא יכול להגיע ללא משנה הזה.
מה שאתה אומר זה נכון, אבל אני לא טוען שהלא משנה של השכל הוא מוחלט. אנחנו מראש כבר טענו שהוא יחסי, הוא יחסי, וזה שאתה כאילו שנייה פה, שנייה פה, אז נשאר לך רשימו הוא שלא משנה. אז אי אפשר להגיע. Hmm? אפשר, האם אפשר לחרות בשכל? גם את הטוב וגם את הרב בזמנים? האם אפשר לחוות בשכל את הלא משנה, את הלא משנה של האין שכל? גם לא, כי ברגע שאתה שם כבר אתה לא בתוך השכל, נכון? אז בכל מקרה את שניהם אי אפשר להגיע בשכל. הלא משנה הוא תמיד באין שכל. לא, לא נכון. הלא משנה המוחלט הוא תמיד באין שכל. הלא משנה היחסי הוא בתוך השכל, כי אתה יודע שזה לא משנה. עכשיו, השאלה היא איך אתה יודע שזה לא משנה? כי אתה לא רואה את ה... כי אתה לוקח את החסרונות ואתה אומר לא אכפת לי, או כי אתה רואה את היתרונות. אתה הבנת? רגע, אתה הבנת? לא משנה מה אני יודע. ששש, אתה הבנת? רגע, תבינו, רגע, ואני אסביר את מה שאתה הכי מחדד. הוא אומר כזה דבר. בתוך הלא משנה עצמה יש שתי דרגות. יש דרגה שלא משנה מוחלט ויש דרגה שלא משנה יחסי. מה זה אומר לא משנה מוחלט? מה זה אומר לא משנה יחסי? לא משנה מוחלט זה אומר לא משנה, כל כך לא משנה, אתה כך שאתה לא יודע שזה לא משנה. זה לא משנה ואתה גם לא יודע את זה. ויש לא משנה יחסי שזה לא משנה ואתה יודע שזה לא משנה. עכשיו אם אתה יודע שזה לא משנה, זה אומר שאתה חושב שזה קצת כן משנה. כי אם לא היית חושב שזה קצת כן משנה, לא היית יודע שזה לא משנה. עכשיו, שימו לב למה שהוא מחדד. הלא משנה המוחלט, הטוטלי, נמצא מחוץ לשכל. לא משנה איך הגעת אליו, להיות בלא משנה המוחלט, הטוטלי, שזה רק לא משנה, יצאת מהשכל. אם אתה ברק משהו, אתה כבר בלי שכל. לעומת זאת, יש לנו לא משנה בתוך שכל, שזה לא משנה מוחלט, זה לא משנה יחסי, זאת אומרת, זה לא שאתה לא יודע שאתה קיים. אתה יודע שאתה קיים, אבל זה לא משנה לך. עכשיו, ופה, כי אתה עושה השוואה למשנה לא משנה, כי זה קצת משנה, אבל הרבה מאוד לא משנה. והלא משנה הזה יכול לנבוא משני דברים, או מתוך זה שאתה כאילו זוכר שבסוף הכל אחד, או מתוך זה שאתה רואה את היתרונות והחסרונות. אתה הבנת? אתה לא יכול לחוות בו זמנית את שתיהם, ולכן אתה לא יכול להגיע ללא משנה המוחלט. אבל אתה עדיין יכול להגיע לכמעט לא משנה, נכון? יש לי שאלה, תתרכז, האם אתה יכול להגיע בשכל לרק תחושה כלשהי? לא. אם זה רק תחושה, אין את ההפך שלה, אתה לא בשכל. כל זמן שיש שכל, יש לך שני הפכים. אם אני חווה טוב ממשהו ואני רוצה לשכנע את עצמי שזה דבר ואני חווה את זה טוב מאוד, שהדבר הזה הוא מאוד טוב, אני רוצה לשכנע את עצמי שזה דבר, אז שכל, החוויה שלי היא שזה טוב. אז מה, איך תשכנע אותי בשכל שזה דבר? החוויה? זאת השאלה עכשיו. לא, זה אותו שאלה. לא נכון, לא נכון. לכן אני יכול לקחת חוויה אישית טובה. אתה חווה שזה רע, אתה חווה שזה רע, כי יש לך פירושים על המציאות וטענות וסיבות, למה זה רע? אני אשאל אותך למה זה רע, ואז תביא לי סיבות. ועכשיו תמצא לי את הסיבות ההפוכות. מה? אתה מביא סיבה למה זה טוב. מה אתה אומר? אני לא יכול להביא סיבות, כאילו. טוב זה טוב, אני לא יכול להביא לזה סיבות. אתה חושב שבכלל אפשר להגיע ללא משנה בדרך כלשהי? אני רגע רוצה להסביר משהו. אם מרביצים לך, לצורך העניין כדימוי, להבין שזה לא משנה כי לא אכפת לך שמרביצים לך, או להבין שזה לא משנה כי יש יתרונות בזה שמרביצים לך, זה קשה לצורך העניין באותו מידה, בסדר? זה לא שזה יותר קל מזה. אני לא יודע שזה יותר קל מזה. לא להזדהות עם הגוף שלך, או להבין למה זה טוב שמרביצים לגוף שלך, זה רמת קושי זהה, לצורך העניין. זה לא שיותר קל לברוח לפה, לברוח לפה. להגיע לאין שכל המוחלט שאתה לא יודע כלום, זה קשה בדיוק כמו להבין באופן מוחלט את הדבר והיפוכו. זה אותו דבר. תנו לי להמשיך. אני אחדד את השאלה. אני מנסה לומר כזה דבר, שאי אפשר להגיע לאין שכל, אי אפשר להגיע ללא משנה של אין שכל, וללא משנה שלאי שכל, אי אפשר להגיע לאחד בלי להגיע לשני, בגלל שבעצם זה בכלל אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. מה אתה יודע? זה שני לא משנה שונים. לא, זה בדיוק אותו דבר. זה רק נראה שזה שניים שונים, אבל זה בדיוק אותו דבר. ואני אסביר, למה קיומו של אחד תלוי בקיומו של השני? למה לא יכול להיות שמישהו יגיע לאחד בלי שהוא יגיע לשני? למה לא יכול להיות שבן אדם יגיע ללא משנה אחד, בלי שהוא יגיע ללא משנה השני?
דרך אגב, לפני שנמשיך לזה, אני אתן עוד איזה נקודה שקשורה לה מקודם. בעיקרון, אם יש לך, נגיד שאתה חושב שרע לך, ואתה הולך ללא משנה שאלה אין שכל, אז בעצם הטווח הרגשי שלך הוא לא באמת לא משנה, הוא זז בין רע ללא משנה, בין רע ללא משנה. זה לא באמת, אתה לא באמת יושב על לא משנה, כי אתה רע לא משנה, רע לא משנה. כאילו זה או שרע, או שלא משנה או רע, או לא משנה או רע. אוקיי? אתה מנת אותי? עוד הבא נעזור אותי. נגיד שרע לך שהבחורה עזבה אותך, נניח, ואז אתה יושב חופר, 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 לא משנה. ואז אני אשאל אותך בסוף מה אתה מרגיש, אתה תגיד לי לא משנה, אבל זה לא נכון, כי אתה בין לא משנה לבין רע. אבל אם הבחורה עזבה אותך, אני אשאל אותך מה אתה מרגיש, תגיד לי רע. ואז אני אגיד לך מה היתרונות של זה, אתה תביא לי את היתרונות, ואז יש לך מה אתה מרגיש, אז אתה תגיד לי רע, אז זה באמת לא משנה, במרכאות. אוקיי? אבל גם אז זה לא באמת לא משנה, אתה יכול להגיד לא, זה לא באמת לא משנה, אני פשוט נמצא ברגשות מעורבים, זה משנה ולא משנה. עוד פעם, שימו לב. אם בן אדם רע לא, והוא הולך לא למשנה של אין שכל, אז בעצם הטווח הרגשי שלו נמצא בין רע לבין לא משנה. זאת או במילים אחרות, הוא לא באמת בלא משנה, כי זה בין רע לבין לא משנה, רע לא משנה, אז הוא בין רע ללא משנה. לעומת זאת, סוג של, לעומת זאת, אם הוא מצא את היתרונות ואת החסרונות, ואז שואלים אותו מה שלומך, אז הוא אומר, לא משנה, ואז זה באמת לא משנה, כי הוא נמצא על האמצע. זה כמו מטוטלת שיש לך או שהיא באמצע או שהיא פה. עכשיו, אם זה הצירה שלה, בסוף תהיה כאילו אמצע כזה. כי אתה כאילו יש לך צד אחד לא משנה, צד אחד רע, אז איפה אתה נמעט? יש לך בין רע ללא משנה. לעומת זאת, אם יש לך צד אחד רע וצד שני טוב, אז האמצע שלו הוא לא משנה. זאת אומרת שאיזה, לכאורה איזה לא משנה עדיף. הלא משנה שנובע מזה שיש לך טוב ורע בשום אופן שווה, אז אם זה טוב ורע באופן שווה, נכון, אלא מה, מה החיסרון של זה? מה החיסרון של זה? שהלא משנה של הטוב והרע, אתה אומר, אבל זה לא באמת לא משנה, אני פשוט נמצא בטוב וברע. פה זה באמת לא משנה, אין טוב ורע. אז מה זה נוח? כאילו... באידיאל כמובן, אם מי שכבר מבין, הכי טוב זה שניהם ביחד, אבל אני עכשיו אסביר יותר מזה, תסתכלו. אם בן אדם יוצא, מה זה לא משנה של אין שכל? לא משנה שאין שכל פירושו, שבן אדם יוצא מהשכל לגמרי, לצורך העניין, ויוצא מתפיסת הטוב והרע. עכשיו, אם בן אדם באמת יצא מהטוב והרע, לא יכול להיות שכשהוא בתוך הטוב והרע, הוא לא יכול לראות מה טוב ברע. עוד פעם. אם בן אדם אומר לך, נגיד שמישהו אומר לך, עזוב, הגעתי ללא משנה של, של, של האין שכל הזה. כן. הבנתי שהכל זה הפכים, כן. וזה לא משנה. אם הוא לא יכול להסביר לך מה טוב ומה רע. אם הוא לא יכול להסביר לך מה טוב וזה, הוא גם לא יצא החוצה. זה כמו שמישהו נגיד יוצא מהמבוך, הוא אומר לך, אבל אם אתה סתם אותי, אני לא יודע איך יוצאים משם. אני לא יודע איך יוצאים משם. אם היית בחוץ, ואתה יכול, ואתה יוצא דם בחוץ, וראית את כל התמונה המלאה, את כל האופציות, הרי מהצד, ריכוז, מהצד של לפני בריאת העולם, מהצד של לפני הרצון, מהצד של לפני השכל, הרי כל דבר הוא טוב ורע באותו מידה. כל דבר יש יתרון וחסרון באותו מידה. אחרי שאתה נכנס לתוך השכל, יש דברים שנראים לך כטובים, יש דברים שנראים לך כרעים, יש דברים שנראים לך כאמיתיים, יש דברים שנראים לך כשקרים. אם באמת יצאת מהשכל ואין אצלך טוב ורע, אז אתה, אז כאילו איך יכול להיות שאתה לא יכול להיות גם הטוב בזה? אם באמת היית בחוץ, אז איך אתה לא יודע מה קורה בחדר השני? זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שפה שני חדרים, חדר וחדר, ואתה אומר, אני יצאתי החוצה. אז תגיד לי מה יש בחדר שם, לא יודע, אז לא היית בחוץ. אם היית בחוץ, תגיד לי מה יש שם. אם באמת היית בחוץ, מחוץ לכלא של המוח שלך, אז איך אתה, איך, למה אתה תמיד נופל לפה? לא מובן שלמה אתה תמיד נופל לפה, מובן של איך אתה לא יכול להגיד לי מה יש שם. אותו דבר, הבנו את זה. אם אתה יצאת מהשכל לגמרי, אמורה להיות לך פריבילגיה למצוא דברים טובים בכל דבר. זה כמו, אם הפכת להיות אלוהים, אז אתה אמור להיות מסוגל להחליט שזה טוב. אם אתה אומר, אני יכול להיות אלוהים או להחליט שזה... אה? זה אותו דבר גם להחליט שזה רע. תראה, בסופו של דבר, אתה חייב להחליט שזה טוב או רע, כי בסופו של דבר יש חיים, ואתה צריך להחליט אם יהיה פה פילום. גם אלוהים, מישהו פעם בא לאלוהים ואמר לו, תקשיב אלוהים, אתה טוען שאתה כל יכול? כן? אז אמרנו, רגע, אז איך יכול להיות שיש פה קיר ולא ים? אבל מה זאת אומרת? יש פה קיר ולא ים, זה מה שרציתי. הוא אמר לו, כן, אז למה אתה תמיד רוצה שיהיה פה קיר? אבל אתה אמרת שאתה יכול לשים פה גם ים, נכון? אז למה תמיד יש פה קיר?
אמרנו, תראה, אני כל יכול, אבל בסוף צריך לבחור משהו, נכון? אז בחרתי שיהיה פה קיר. זה כמו נגיד, לדוגמה, נגיד שכדור הארץ מסתובב במהירות מסוימת. אז מישהו בא לאלוהים ואמר לו, תגיד לי, אתה יכול שכדור הארץ יסתובב במהירות אחרת? אמר לו, אני יכול. אמר לו, נראה אותך מסובב את זה לכיוון אחר. אמר לו, לא, אני לא רוצה, אני יש לי משחק, זה מסתובב במהירות מסוימת. אז הוא אומר, אז אתה לא יכול, מה, אתה כל הזמן עושה אותו מהירות? כנראה שאתה לא יכול. אלוהים אמר לו, תקשיב, אתה חושב שאני לא יכול? בסדר, עניין שלך עם עצמך, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שלא, זה עניין אחר. אבל בסופו של דבר, זה שאלוהים באופן רצוף בוחר באופן מתמיד תמיד את אותה אפשרות, זה לא שולל את זה שהוא יכול לבחור אפשרות אחרת. זה שחוקי הפיזיקה הם תמיד אותם חוקים, זה לא אומר שהם חייבים להיות כאלה, זה לא שולל את האופציה שהם יכולים להשתנות בכל רגע. או במילים אחרות, זה שהאדם המואר במרכאות כפולות ומכופלות תמיד אוכל כשהוא רעב, זה לא אומר שהוא לא יכול בכל רגע נתון להחליט לא בא לי יותר לאכול. תגיד לו, כן, אז אם אתה יכול לא לאכול, למה אתה תמיד אוכל? זה כמו לשאול את אלוהים. רגע, אז אם אתה יכול לשנות את חוקי הפיזיקה, אז למה אתה תמיד במקרה עושה את אותם חוקים? אוקיי, באמת מסוים זה גם נכון, כי לאף אחד על בחירה וגם אלוהים על בחירה, אבל אז זה אומר שיש אלוהים אחר, אבל זה סיפורים אחרים. אבל כמו שכאילו אני מבין קצת, שהכל מחויב. כאילו, מה זה אני רעב? כן, אני מחויב. גם ההפך שלו מחויב. אל תיכנס לשם עכשיו, בוא לא ניכנס לשם, עכשיו בוא נמשיך עוד פעם. אמרנו כזה דבר, אם בן אדם באמת יצא מתוך הטוב והרע, זה אומר שאמורה להיות לו חשיבה נקייה ב-100%, עד כדי כך שהוא יכול לקחת את הדבר הכי רע לראות מה טוב בו, ולהפוך אותו לטוב, ואת הדבר הכי רע, ואת הדבר הכי טוב, להפוך אותו לרע. זאת אומרת, אם אתה לא מסוגל להסביר לי בשכל למה שניהם צודקים, אל תבלבל לי במוח שזה לא משנה, כי אנחנו בחלום. עכשיו אנחנו לוקחים כזה דבר, אנחנו לוקחים שתי טענות, אחד אומר צריך לגרש את היהודים, אחד אומר צריך לגרש את הערבים, בסדר? אתה בא למורה רוחני, אתה אומר לו, מה אתה חושב? הוא אומר, אני חושב שזה לא משנה, כי אנחנו הכל אותה אישות והכל שקר כלשהו. אז אתה אומר לו, אתה יכול להסביר לי בבקשה למה שניהם צודקים? מה שניהם צודקים? לא, הם לא זה, אבל בסוף זה לא משנה, כי בסוף אנחנו בני אדם, כי בסוף הכל אחד, כי... לא, תסביר לי בבקשה, למה תשכנע אותי שהוא צודק ב-100%, ותשכנע אותי שהוא צודק ב-100%. תוכיח לי בהוכחה מוחלטת שהוא צודק, בהוכחה מוחלטת שהוא צודק. תוכיח. לא יכול. הרוחני הקלאסי הולך להם שכל, וזו סוגר את העניין. אומר, עזוב, זה לא משנה, זה רק משחק, זה רק חלום, זה... יבוא יום שהם הבינו שזה לא משנה. אבל האם אתה יכול בשכל להסביר לי למה זה לא משנה? הוא לא יכול. הוא הולך להם שכל ונגמר. אני אומר, לא, אם אתה באמת הגעת להם שכל המוחלט, באמת יצאת החוצה לגמרי, אם אתה אומר, עכשיו מה קורה אצל הרוחנים הרגילים? הם אומרים יצאנו, אבל הם לא יצאו לגמרי, הם אולי סוג של התקרבו לחומה. יש כאילו איזו חומה כזאת גדולה, אז הבן אדם אומר, אוקיי, אני מתנתק במחשבות שלי, זה כבר לא אני, מתנתק מהרגשות זה לא אני, מתנתק מזה זה לא אני, מתנתק מזה זה לא אני, אוקיי, ואז במה הוא לא מתנתק? מהבסיס. כאילו הוא הגיע לחומה. נגיד, תחושת הקיום הבסיסית ביותר. אז הוא יגיד, כן, אני, זה לא אני, וכמו שהיה אחד ששאלו אותו, אמרו לו, היה אחד שאמר שהכל אשליה, משהו כזה, אמרו לו, תגיד לי, אתה עכשיו מדבר איתי? אנחנו מדברים פה עכשיו? אז הוא אומר, לא, זה רק נראה ככה. אז הבן אדם אמר לו, תגיד לי, אתה מדבר איתי עכשיו? הוא אמר לו, זה לא אני מדבר איתך עכשיו. עכשיו, נכון? שמעת פעם דו-שיח כזה? אבל זה אמיתי. איזה? אני אשמיע לך אחר כך בווידאו, בסדר? עכשיו תקשיב רגע, לא, אבל זו תשובה קלאסית, תשובה קלאסית שאומרת, תקשיב, אתה חושב שאנחנו מדברים, ולמרות שאנחנו מדברים, אנחנו לא באמת מדברים. ואתה שואל את הבן אדם, רגע, אתה לא מדבר איתי עכשיו? אני אומר, לא, אני לא מדבר איתך עכשיו. למרות שאתה חושב שאני מדבר איתך, אני לא מדבר איתך. עכשיו, אז הוא אומר לך, אני אפילו לא קיים בכלל. לא רק שאני לא מדבר איתך, אני לא קיים בכלל. או נגיד, או אני רק קיים ואין דיבור, נניח. או אני לא יודע אפילו שאנחנו מדברים עכשיו, נניח. עכשיו, איפה פה הבלוף? כי מה שהיה צריך לשאול את הבן אדם, תגיד לי רגע אחד, אם אתה לא מדבר איתי, אז מי עונה לי? עכשיו, תגיד, זה לא אני. תגיד, זה לא אני עונה לך. אבל אז אם זה לא אתה, אז למה אתה אומר לי שאתה לא מדבר איתי? כאילו, תגיד, אני מדבר איתך, ואתה תשאר שם. זאת אומרת, איך אתה בכלל
איך אתה בכלל יודע על השאלה הזאת? אני אסביר עוד פעם את העומק של הדבר. בעיקרון, אתה מסיים את המשחק ברגע שאתה מסוגל להגיד, כן, אני מדבר איתך. מה הכוונה? כי אם באמת האני שלך יצא מתוכך והוא שם, אז הוא כבר לא פעיל פה. אם אתה לא סגור איפה אתה, אז אתה כבר אומר, רגע, אני מדבר איתך? לא מדבר איתך, אני מדבר איתך? לא, אני. אתה יודע, אני רק חושב שאני מדבר איתך, אבל אני לא מדבר איתך. ומי נותן לי את התשובה הזאת? הוא שמודע לשניהם. יש כאילו אני אחד שמודע, רגע, אני פה או אני שם? לא, לא, אני מדמיין, אני לא פה, אני פה, אני לא פה, אני פה, אני לא פה. אבל אם האני שלך באמת לא היה פה, היית אמור להפוך להיות רובוט, וכששאלים את הרובוט, אתה מדבר איתי, הוא אומר, כן, אני מדבר איתך. אם תבוא לרובוט, לרובוט יש אני, בתפיסה שלנו לרובוט יש אני, לרובוט אין אני. אבל אם תגיד לרובוט בוקר טוב, תגיד לך בוקר טוב, תגיד לו, אפשר לדבר איתך, תגיד לך, כן, ולא תגיד לך, לא, אני לא באמת קיים. למה? כי כשאתה לא באמת קיים, אין לך מה לשחק אותה קיים. כשאתה לא באמת קיים, רובוט הוא לא קיים לצורך העניין. בתפיסה שלנו הרובוט לא קיים, הרי זה רק מכונה. אמרו לו, תשמיע צליל, אני, אתה צליל. עכשיו, כשאתה באמת לא קיים, אתה לא נכנס לפלסוף הזה של, לא, אתה יודע, אתה רק חושב שאני קיים, אבל לא באמת קיים, וכל הקשקושים האלה. כי כשאתה באמת לא קיים, אז אתה מתחיל להתנהג כמו מישהו שקיים. אבל אם אתה כל הזמן מנסה להסביר שאתה לא באמת קיים, זה אומר שאתה עדיין בתוכך לא סגור איפה אתה נמצא, ואז אתה צריך כל הזמן לתת תזכורת, לא, אני לא באמת זה, אני רק רובוט. אני לא באמת קיים. אם אני זוכר, אתה אומר, אם אתה משקר, אז תשקר עד הסוף, כאילו. אפילו אם זה שקר. לא, אני אומר כזה דבר, אם באמת היית מצליח להיעלם, בהיבטים מסוימים, אני נותן היבט מסוים. לא, אם אתה באמת נעלם, וזה אמור לבוא לידי ביטוי, בכך שתהיה מסוגל להגיד, כן, אני קיים, אני מדבר איתך. מה אתה שונה מרובוט? אז למה רובוט? רגע, אני אשאל את הבן אדם, אתה שונה מרובוט? לא, אז למה, ואתה שונה ממישהו בחלום? לא, אז למה בחלום אומר אני, והרובוט אומר אני, ואתה אומר לא, זה לא אני? מה חשוב לך להגיד, זה לא אני? מי זה שאומר לי, זה לא אני? הוא שכל הזמן עושה את החישוב, הוא פה, לא פה. אז איך הוא היה מסביר לו את זה? אז מה הוא היה אומר לו? אני רובוט? אני מופעל מה... תראה, בן אדם שמת, נגיד בן אדם מת, יריתה בו, מת. הוא לצורך העניין לא פה. כשאתה שואל אותו, תגיד לי, אתה פה? הוא עונה לך? לא. תגיד לי, אתה יודע שאני מדבר איתך? לא עונה לך. תגיד לי, איך קוראים לך? לא עונה לך. יש שיחה? לא עונה לך. הוא לא קיים. בסדר? לעומת יש רובוט. רובוט גם לא קיים. אבל אתה אומר לו, אתה פה? אומר לך, כן. איך קוראים לך? אומר לך, איך קוראים לו? אתה רוצה משהו, אומר לך כן, אומר לך לא מדבר איתך, כמו בן אדם, נכון? ויש את הרוחניים, שהוא מנסה לשחק אותה כאילו הוא מת, וכאילו הוא רובוט, הוא כאילו אומר לך לא, אני רק רובוט בלי תודעה, ואני לא קיים. אם אתה לא קיים, אז או שלא אל תענה לי בכלל, או שלא תענה לי בכלל, אם אתה לא קיים, אז איך אתה עונה לי? אז הוא ממשיך להסביר לך איך הוא עונה לך. אבל כאילו, אז למה, כאילו מה נסגר? כאילו מה אתה עונה? אתה לא קיים, סלש, כאילו למה אתה צריך להסביר לי את זה? לא, זה לא אני. אם הוא יבוא לצוות אותו, הוא לא יגיד, אך, אתה צוות אותי? מי זה אותי? איך הגעת לאותי? איפה אני? אמרנו שאין אני, אז מה אכפת לך? עכשיו הוא ישדוד אותו, כאילו זה שלי, אין שלי, מי שלי, איזה שלי? מה אכפת לך? זה לא שלך, זה של מישהו אחר. אני חושב שהוא מדבר מהמקום... לא, אז אני אסביר לך מאיזה מקום הוא מדבר. תן לי להסביר לך מאיזה מקום, אבל לא מדבר מקום. אני אסביר לך מאיזה מקום הוא מדבר, מהמקום שבתוכו הוא עוד לא החליט איפה הוא נמצא, ובתוכו... אתה איתנו? בתוכו הוא עוד לא החליט איפה נמצא, ויש לו אני שכלי, שבאני השכלי שלו הוא חושב שהוא לא קיים, אז הוא כל הזמן צריך לתת הבהרות לעצמו, אם הוא קיים, אם הוא לא קיים, אם הוא כן קיים, לא, ואז הוא אומר לך, לא, אתה רק חושב שאני קיים, אבל אני לא קיים, ואני פה, ואני שם, וכל מיני סיפורים בינני. ואני אומר כזה דבר, אני קיים, רבי נחמן אמר פעם, ענווה אמיתית, זה שאתה מסוגל להגיד, יש לי ענווה. זאת אומרת, אם אתה באמת לא קיים, לא צריך להפריע לך, להתנהג כמו שאתה, כאילו כמו מישהו קיים. אם אתה מנסה, זה כמו, נגיד בן אדם שמשבחים אותו. ואז הוא אומר, לא, לא, אל תשבח אותי, אל תשבח אותי, אני אל תשבח אותי, אני לא רוצה להתגאות. עכשיו, אבל אם באמת אין לך, ואז הוא חושב שיש לו ענווה, אבל אם באמת אין לך, אם באמת אין לך גאווה, אז אתה בכלל שמת לב ששימחו אותך. כאילו, מה אכפת לך ששימחו אותך? אתה אומר, זה מדגדג לך, שאמרו לך שאתה טוב. עכשיו, בוא נמשיך הלאה. אז, כן.
ואם זה בא מהמקום שהוא חושב שהוא מסתכל על עצמו, וכמו שהוא לא יודע מאיפה הרצון שלו, הוא לא יודע מאיפה המחשבות שלו, הוא לא יודע... אז הוא עדיין קיים. הוא עדיין קיים, אז... הוא יכול להגיד, אני גם לא קיים, או אני לא מרגיש שאני רע, או אני לא רק מרגיש שאני קיים, סבבה. אם הוא רואה שהכל כאילו שהוא עצמו בכלל מופעל בכלל, כאילו הוא... אבל זה לא יכול להיות אמת, זה לא יכול להיות אמת, כי רובוט הוא רק מופעל, וכשרובוט רק מופעל, הוא לא טורח להזכיר לך, תקשיב, אני רובוט, אני לא באמת פה. למה אתה צריך לתת את ההעברה הזאת, כאילו? את מי אתה מנסה לשכנע? מה אתה מנסה לשלול? אז מה הדבר הזה שאומר, הנה, זה אני? מה זה החלק הזה? אני מרגיש כאילו שאני כביכול כמו רובוט. הרצון שלי הוא לא שלי, התחושות שלי הם לא שלי. הם שלי, אבל אתה לא באמת... המחשבות שלי, אני לא שואל את בהן. אבל אתה לא באמת חושב את זה ב-100%. אתה לא באמת ב-100% נמצא ב-אני רובוט. כי אם היית אני רובוט, אז לא היית צריך להגיד לי, אני רובוט. או שלא היית אומר כלום, או שאתה מתנהג בו בן אדם נורמלי. אז מאיפה? או שיש לך רובוט עם בנק שאומר, אני רובוט. בסדר? אז מה הבנק פה אצלי, כאילו? לא משנה עכשיו. בוא נמשיך הלאה. לא, בוא נמשיך הלאה. בוא נמשיך הלאה, שנייה. עכשיו אני מסביר לך מה פעם. אם בן אדם באמת יוצא מהשכל לגמרי, חייבת להיות לה פריבילגיה לחזור לתוך השכל, ובתוך השכל לראות את הטוב ואת הרע. כאילו אם באמת יצאת ממשחק לגמרי, אז איך יכול להיות שאתה לא יודע מה יש שם? איך יכול להיות שאתה לא מסוגל להסביר לי מה יש בצד השני, מה טוב בדבר? עכשיו, בוא נסביר את הלא משנה ההפוך. למה בן אדם שלא הגיע, מה אמרנו, אם מישהו הגיע ללא משנה של אין שכל, מחויב שזה יכלול בתוכו את הלא משנה של היש שכל. עכשיו בוא נלך על הצד ההפוך. למה מי שהגיע ללא משנה של היש שכל, מחויב שהוא הגיע ללא משנה של אין שכל? התשובה היא למה שהוא אמר קודם. כי אם באמת בשכל שלך, אתה באמת מבין שזה שווה, זה בעצם אומר שאתה לא יכול לדעת שום דבר, ואז מחויב שזה ייתן לך בעיטה לתוך העין שכל. אם אתה בשכל שלך באמת מבין שזה טוב ורע באותו מידה, יתרונות וחסרונות, ואתה באמת רואה את זה, זה מחייב את זה, זה מחייב את זה שהפינפונג הזה של הטוב רע, טוב רע בדיוק באותו מידה, כאילו ייתן כזה התנגשות, ואתה תעוף החוץ על העין שכל. כי זה כאילו המקפצה של העין שכל. הם כאילו נמצאים, הם כאילו אחד מחובר לשני, זאת אומרת, אחד מחובר לשני, זאת אומרת שהטוב והרע בשכל מתנגשים, אז אתה אף להם שכל, אבל אז אתה חוזר פנימה לתוך הטוב והרע שמתנגשים. אבל אפשר לחיות בצורה מאוזנת, בה יש שכל בין היתרונות והחסרונות, בצורה יחסית מאוזנת ולא באופן מוחלט באותו זמן. מה שאתה אומר, זה נכון? גם אפשר באופן עקרוני גם לחיות בלא משנה של אין שכל. אבל אם מישהו אומר, הגעתי לזה, סיימתי, אז אתה חייב להיות מסוגל להסביר לי גם את ההפך. אם מישהו אומר, נסעתי לצפון ולא נסעתי לדרום, יכול להיות, נסעתי לדרום ולא נסעתי לצפון, יכול להיות. אבל אם מישהו אומר, אתה יודע, נסעתי לנקודה הצפונית ביותר שקיימת ביקום. באמת, הנקודה הצפונית ביותר היא בכלל מחוברת לנקודה הדרומית ביותר. כי בסופו של דבר אי אפשר להגיע לשם, אם הגעת לשם אז גם הגעת להפך שלו, משהו מעין זה. זאת אומרת, אם באמת יצאת החוצה כדי להגיד, הגעת לנקודה הכי רחוקה ביקום, אתה צריך לצאת ממנו, אז אם יצאת ממנו, זה אומר שגם היית בכיוון ההפוך. לעומת זאת, מהדימוי ההפוך. אם מישהו יגיד, אתה יודע, לא יצאתי מהיקום, אבל הייתי בשתי הקצוות שלו. איך יכול להיות שאתם בשני קצוות? אם הייתם בשני קצוות, אתה צריך לצאת בחוצה, כדי לא בשני קצוות, צריך לצאת בחוץ, זה אותו דבר. אבל אתה אומר שיש הבדל משמעותי בין ה-99% ל-100%. נכון. אני באתי לומר על אלה שאומרים, הגענו ל-100% של אחד הצדדים. רוב האנשים אומרים שהם הגיעו ל-100% של אין שכל. למה? כי שם לא צריך להוכיח שום דבר. שם אתה יכול להגיד, טוב, הגעתי והכל בסדר. אין אפשרות לבדוק יותר מדי. אני אבל לא אומר שאם באמת הגעת ל-100% של אחד, באמת גם צריך להיות בשני. עכשיו, בין כך ובין כך ובין כך, מה זה אומר בעצם? שבסופו של דבר יש פה תהליך משולב, שהוא משולב, אין מה לעשות. ככל שאתה מבין יותר טוב את היתרונות שבדבר, הרע, ככה במילה אתה חווה יותר את הלא משנה של אין שכל. עכשיו אני אסביר משהו מעניין. כדי לפתח יכולת אחת, צריך לפתח את היכולת השנייה. זאת אומרת, אם בן אדם רוצה לפתח אצל עצמו את היכולת לחשוב שהרע לא באמת משנה מצד אין שכל, הוא יכול לעשות את זה גם על ידי שהוא מוצא את היתרונות בדברים הרעים. למה? כי אז במילה הרע נהיה פחות מחויב. תסתכלו, אם יש מחשבה שאומרת זה רע וזה מחויב שזה רע, יש לזה שני הפכים. אחד, זה לא רק רע. שתיים,
זה לא באמת משנה. זאת אומרת, אחד זה להגיד שזה לא משנה, שזה לא משנה, שתיים להגיד שזה גם טוב. עכשיו, בעיקרון, שניהם מזעזעים את הרע. בן אדם אומר, זה רק רע. אחד, זה בכלל לא רע, שתיים, זה גם טוב. עכשיו, האמת היא שזה לא משנה באיזה מכה אתה, כאילו, אם אתה נותן מכה בפטיש מפה או מפה, אתה בכל מקרה מזעזע את המחשבה הזאת, ואז אתה מפתח אצלך, אתה יכול לראות גם את ההפך. זאת אומרת, אם אתה תיקח דבר רע, ותגיד לעצמך, אני חייב למצוא מה טוב בו, ותתאמץ בזה, ממילא זה יגדיל אצלך את היכולת להבין שלא רק שזה גם טוב, אלא שגם הרע הוא לא באמת רע, כי זה לא באמת משנה. ולהפך, אם אתה ניקח דבר רע, ואתה תכריח את עצמך להבין שזה לא משנה, ממילא זה גם מגדיל אצלך את היכולת למצוא בו גם דברים טובים. כי זה מוציא אותך מהקיבעון של הרק רע ומשנה. אחרי שהבנו את כל הסיפור הזה, שיש לא משנה כזה ולא משנה כזה, ובסופו של דבר זה אותו לא משנה, ובכלל מדובר על לא משנה אחד, ובכלל מדובר על שכל. עכשיו אני מספר לכם סיפור אחר, אחרי שבן אדם מגיע ללא משנה הזה, אז אחרי הלא משנה הזה הגדול ביותר, אז יש בקצה שלו, יש לך את הלא משנה הזה שמתחבר למשנה הרגיל, ואז אין הבדל בין הלא משנה הזה למשנה הרגיל, וזה הלא משנה האולטימטיבי. זאת אומרת, יש לך את הלא משנה של אין שכל, יש לך את הלא משנה של אין שכל, אין שכל, אין שכל,